בפרשת וירא אנחנו נפגשים בעקדת יצחק. זה סיפור שנמצא עם היהודי כל יום, כי זה חלק מתפילת שחרית. שאלתנו שאלה, למה? למה אנחנו קוראים עקדת יצחק כל יום? שאלה נוספת, למה, הרי רשום בתורה, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. למה לא רשום, ואלוהים ניסה את אברהם ואת יצחק? הרי יצחק הוא חלק גדול בתוך הסיפור הזה. בן אדם בן 37, למה זה ניסיון של אברהם? למה זה לא ניסיון של יצחק אבינו? הרי בגיל 37 הוא מסכים להישחט, הרי הוא יכל לבוא לאברהם ולהגיד לו, אבא, עם כל הכבוד, הקדוש ברוך הוא אמר לך, ויצחק יקרא לך זרע, אני אמור להמשיך את העם היהודי. מה פתאום אני רוצה לחיות? אבל שימו לב שהוא לא אמר את זה. למה אז הניסיון הוא לא ניסיון של יצחק? גם זה נקרא עקדת יצחק. למה זה ניסיון של אברהם אבינו? שאלה שלישית לפרשה, למה אחרי עקדת יצחק התורה אומרת, ואתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא ידע שאברהם אבינו הוא ירא שמיים. הרי הוא עבר 9 ניסיונות, זרק את עצמו לים, שלח את ישמעאל. רק עכשיו אתה יודע שהוא אדם ירא שמיים. אז יש הרבה תירוצים לגבי למה הניסיון נקרא על שם אברהם. רשום שגדול המצווה ועושה מאשר העושה. אם אני מצווה אותך משהו ואתה עושה את זה גדול יותר. אבל אתה יודע, זה תירוץ שהוא לא מספיק מניח את הדעת. יש עוד תירוץ שאומרים, הרי רשום ביום השלישי. כלומר, אברהם אבינו התהפך עם המחשבה הזאת לעקוד את יצחק 72 שעות. 3 ימים, 2 לילות הוא ישן על זה. יצחק אבינו, מתי הוא ידע ששוחטים אותו? רק כשהוא הגיע לשם. ולכן הניסיון של אברהם הוא הרבה יותר קשה. אבל יש עוד תירוץ שמפה אנחנו לומדים משהו שבאמת יכול לעזור לכל אחד מאיתנו לחיות חיים משמעותיים. למה הניסיון נקרא על שם אברהם? כי אברהם מלמד אותנו שהניסיון האמיתי זה לא למות על קידוש השם, אלא לחיות על קידוש השם. הרי יצחק אבינו, למות על קידוש השם, כמובן שזה מעלה אדירה מאוד. אבל אחרי ששוחטים את יצחק אבינו יותר לא ירגיש את זה יותר. זה הכל. אצל אברהם, אם הוא היה שוחט את יצחק אבינו, זה היה בגיל 100, יש לו 75 שנה לחיות עם זה כל יום. כל יום הוא היה צריך להיות עם התחושה שהוא שחט את הבן שלו. ולכן הניסיון שלו היה גדול יותר. עכשיו זה מתחבר אלינו. למה אנחנו קוראים את פרשת עקדת יצחק כל יום? כי הרעיון הוא, מה שאנחנו לומדים פה, הניסיון הגדול באמת זה לחיות על קידוש השם. מה זה לחיות על קידוש השם? זה לחיות כל יום, קרוב, צמוד לזהות היהודית שלי. זה ניסיון שכל אחד זה נוגע לו במקום אחר. אחד זה נוגע לו בלא לכעוס, השני זה נוגע לו בלקום בבוקר למניין, השלישי זה נוגע לו במספר דברים אחרים. כלומר, מה שאנחנו לומדים בפרשת עקדת יצחק, וזה למה אנחנו קוראים את זה כל יום, לחיות על קידוש השם, זה הניסיון באמת המשמעותי ביותר, ולשנות את הטבעיות שלנו. זה הניסיון הגדול ביותר, זה לכן, רק אחרי ניסיון עקדת יצחק, שאברהם אבינו היה איש של חסד, איש שפתח את הבית שלו לכל האורחים ושווים. אדם עם חסד, מידת החסד הגדולה ביותר, צריך עכשיו להפוך את עצמו 180 מעלות, ולעשות מידה של גבורה, שזה לבוא ולשחוט את הבן שלו, שזה מעבר לטבעיות שלו. עכשיו אנחנו יודעים באמת, התורה באמת מעידה עליו עכשיו, שהוא באמת ירא שמיים, כי מה שהוא עושה, הוא לא עושה מצד הטבעיות שלו, הוא עושה מתוך רצון פנימי להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן כל אחד מאיתנו בעזרת השם צריך ללמוד ולהתחבר לעקדת יצחק כל יום, למסור את נפשו, למסור את הרצונות שלו, למען לחיות חיים שבו הוא מקדש את השם בכל מקום, בהליכה שלו, באכילה שלו, באינטראקציה שלו עם האנשים, ולשנות את הטבעיות שלו. קשה לך לקום בבוקר, בדיוק אתה צריך לקום בבוקר, לשנות את הטבע שלך ב-180 מעלות. יש לנו שבת שלום.